בר יוחאי, יסוד עולם. עם ישראל היקר, אנחנו נמצאים כרגע בזמן מאוד מאוד מיוחד, דקות ורגעים לפני הגאולה. אך לצערנו אנחנו רואים צער וסבל וייסורים. ארגון נפלא בשם חגבי הסלע, ברשותו של הצדיק האלוקי, הרב דוב קוק מטבריה, יצאו בקמפיין, במסע מדהים, שעד פסח, בעזרת השם, חודש וחצי, אנחנו יוצאים לקרוא ולגמור ולסיים 1,000 ספרי זוהר. בעזרת השם, בכוח של הקדושה של ספר הזוהר, אנחנו נזכה לגאולה ברחמים. רשום בספר הזוהר הקדוש, בספרדה, יפקון בגלותה ברחמים. בספר הזה אנחנו נצא מהגלות ברחמים. אז כולנו נרתמים ביחד לקרוא, אחד יקרא עמוד ביום, אחד יקרא 5 עמודים ביום, אחד יקרא 20 עמודים ביום. גם אם אדם לא מבין מה שהוא קורא, הכוח והקדושה של הזוהר הקדוש משנה את כל הגורל של העולם. לא צריך להבין מה קוראים, כמובן אם אדם מבין, אשריו. אבל גם אם אדם לא מבין מה רשום בזוהר, רק לגרוס את הזוהר, הכוח של הקדושה, של האותיות הקדושות, של הזוהר הקדוש, משנה את הכל. וכרגע שעם ישראל נמצא תחת כל כך הרבה איומים, מכל כך הרבה כיוונים, וכוחות הרשע והסיטרא אחרא, רק רוצים לדכות ולהשפיל ולהחליש, ושאנשים יאבדו את האמונה והביטחון שלהם, עכשיו זה הזמן להתחזק. אז כולנו מצטרפים ביחד למסע הזה, כל אחד כפי יכולתו. אחד קורא עמוד ביום, אחד יקרא 20 עמודים ביום, אבל ביחד אנחנו רוצים לסיים 1,000 ספרי זוהר עד פסח. ואני ממש מבקש ומתחנן לכל אחד שיצטרף, ומשהו אפשר, גם אם זה עמוד אחד בכל החודש וחצי. אבל לקרוא ולקרוא ולקרוא, כל היום לגרוס מהזוהר, כמה שאפשר. וכולנו מצטרפים ביחד, איך אומרים, מטיפה לטיפה נהיה שלולית. כל אחד נותן כתף, כל אחד קורא מה שהוא יכול, ומי שיכול הרבה ועוד ללמד את זה אשריו, בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל. אז בעזרת הכוח של הספר הקדוש של הזוהר, נגאל גם בניסן הזה, וביחד נביא את הגאולה בחסד ורחמים.